אנחנו בתאורנינה, בתיאטרון היווני, עם הדרכה מסוימת. כפי שאמרת, אנחנו בתאורנינה, אחד הערים היפות והגבוהות ביותר בסיציליה, ואנחנו בתיאטרון היווני, שהוא חצי עיגול. זהו. בכל הכיוונים לראות את המקדש היווני. היום יש שם מצודה. לא, גם כנסייה אני חושב. בהחלט, מצודה וכנסייה, אבל קודם כל מצודה. בתוך מצודה יש... קסטל מולה, מצד ימין. קסטל מולה. קסטל מהנוסה על קסטל. כן, קסטל, כן. העיירה הנוספת. חבר'ה, לחיות שם זה לב חזק. לעלות ולרדת, לעלות ולרדת. קרוב לאלים, אבל... לא. תאורמינה. אופרה, את לוקחת? כן. נקסה. מקרבת? זה העיר? לא, 2,700. לפני 2,700. אה, 2,700. 2,700. 2,700 לפני 2,000. נקסה הייתה, היא כאן. נקסה הקולוניה הראשונה היוונית. בסיציליה. של תאורמינה. ואתם רואים את תאורמינה לפנינו. יש לכם את העבר, עובד. זה העתה. קשה לראות. מלמעלה רואים את האמפיתיאטרון הזה המדהים. איזה מדהים מלמעלה. אנחנו בתאורמינה עדיין בחלק הכי גבוה באזור התיאטרון היווני, והנה אנחנו רואים את אזור החוף המדהים. מדהים ממש. היה לו, לא יתפוס שום דבר, אשתות. מה? מפרצים. עם סירות. איזה רחוף מקרוב יותר. הנה אחד המפרצים של תאורמינה. אנחנו עדיין בתאורמינה, עיירה מדהימה, ציורית. איזה יופי. וכל כך הרבה היסטוריה. מסתבר שבמקום הזה רואים היסטוריה של כל סיציליה. אלה כל הסמלים. מסמלים את סיציליה. ואחד זה מסמל את סיציליה. גם עם העין אחד. ופה רואים אותו במקום. זה הדוף שאנחנו רואים מהמרפסת של החדר שלנו במלון בתאורמינה. ממש נפלא. אנחנו 20 מטר מהים, הנה החוף, ופה זה הטיילת, למעלה זה גם תאורמינה עיר העתיקה אפשרית. מהצד השני אנחנו רואים מסעדות על החוף, והחוף ממשיך.